אפשר שאלה אישית? מה שאת רוצה. גם עכשיו אתה לובש תחתונים כאלה כמו של מוגלי? כי אני לובשת משהו מתחת שממש מסגיר את בעל. היי טוני. קרין. היי, מה קורה? היי. מה, אתם ביחד? לא. כן. מבלים קצת, מה יש? תגיד, ראית את יונתן פה אולי? היה פה עכשיו. הוא הלך. נראה לי עובר עליו משהו. טוב, אז אני חייבת לעוף. טוב, מסרי דש לרני. אנחנו נדבר, אני פשוט חייבת ללכת. טוב, לילה טוב. לילה טוב. אתה בטוח שאתה בסדר? כן, כן. רך לי ונעים לי. טוב, יאללה. יאללה, נו. מה יאללה? יאללה, תפסיק לעשות הצגות וכנס למיטה. טוב, רוצה לסיים עם הקפה? נצא לשתות משהו יותר חזק אולי? וואי, ציונה, מתאים לי אש, אבל אני ארוגה מעייפות. טוב. טוב, תודה. להצעה. טוב, בסדר. הוא בטוחה, אני בכם לא אוכל להירדם שאתה סובל ככה. חוץ מזה, לא יודעת. יש בך איזה משהו שגורם לי לסמוך עליך. אתה לא כמו כולם. יופי, יופי, אם תמשיכי ככה אני אגלה לך מה גיליתי על דובה. דבר ומהר. תודה רבה לך, אתה מקסים. טוב, אז ככה, שעות אני הסתובבתי בשבילך בקריה. גדול, אתה בלשם איתי, נו, מה גילית? מה הוא מכין לי? כלום. שעות ניסיתי להיכנס, הם לא נתנו לי, יש לי סיווג ביטחוני כנראה שעשו ערפאת. שירי, מה קרה? איך את נראית ככה? זה יונתן. מה הוא עשה לך, ילדה שלי? שוורצנגר, תתפנה, מספיק לא גילית כלום, אז אל תתערב. לילה טוב, בנות. מה יונתן? מה הוא עשה לך? הוא נעלם. אז מה, לא... חסר לך כל המעריצות? עולם הזוהר? תתפלאי, אבל אני ממש לא מתגעגע לזוהר לאט. להפך, הבאסה היא שאני כמעט לא מצליח להיפטר ממנו. כמעט אין מצבים שאני... אני. בלי כל הבולשיט הזה. כן, האמת שגם אצלי זה ככה. אני רוב הזמן מרגישה חצויה, גם פה וגם שם. כאילו, כמעט לא קורה שהכל יושב במקום, שאתה מרגיש שאתה איפה שאתה צריך להיות. מעניין מתי זה יקרה כבר. זה קורה קצת עכשיו, לא? שמחה לראות שאף אחד נרגעת מהריב עם שירי. פאק, שירי. ידעתי ששכחתי משהו. איפה הפלאפון שלי? הוא התעצבן עליי בגלל רני ונעלם. הוא מתעלם ממני, הוא לא עונה לי לטלפונים, הוא לא מתקשר. אני כבר לא יודעת מה לחשוב. זה רני. היי, מאמי. חזרת כבר? אתה בבית? מה חיזבאללה? רגע, דבר לאט. חיזבאללה? שמע ישראל, מה זה? אבל אתה בסדר. ותמרה בסדר. אז אתם בדרך? צימר. הבנתי. איזה יופי. ותגיד לי, יש צימר לבנים וצימר לבנות, או שכולנו one big happy צימר? הבנתי. אז עכשיו אני מתחילה עוד פעם. אתה יודע מה, רני? שיהיה לך בכיף. לפחות הפעם אתה זריז. היא נהנית לקח לך 2 עונות בשביל לנסוע לקיבוץ, אבל עם תמרה ממש טיק-טק. ביי, רני, אין לי כוח לזה עכשיו. תשמור על עצמך. תמסור דש. אני מרגישה כל כך לבד, אמא. זה לבד, את לא לבד. אמא פה ואנחנו נטפל בהכל, הכל. אני לא יכולה להבין את יונתן עכשיו, אני לא יכולה. רני, נו, תבין אותה, זה מלחיץ. מה מלחיץ? אני חושב עליה כל הזמן, כותב לה שירים, עומד להציע לה נישואין, והיא מחפשת אותי כל הזמן. בסדר, זה רק היא אוהבת אותך, נו. אתה תראה שברגע שאתה תציע לנישואין, זה יסתדר, זה יסתדר, ואתה גם תשלים עם יונתן, והוא יהיה השושבין שלכם, ואלינור תקנה, והכל יהיה נפלא. רני, האהבה האמיתית שלך תנצח בסוף, זה תמיד ככה. את חושבת?
מה, אני בטוחה? גם אני שכחתי משהו. לא, אין. אני בושה לדוסים באשר הם. מה שכחת? מה שכחתי? קריאת שמע על המיטה? טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, איך שמגיע המפיל חבלי שינה על עיניים, ומה על אפיים, ומאיר לי שוקתיים. יהי רצון מלפניך, השם אלוהי, שתשכיבני לשלום, ותנחיקי לטובתך, ואל תביאני לידי חטא ולידי עוון ולידי ניסיון ולידי ביזיון, וישלוט ביצר הטוב, צרצר מצרצר צרצורו שם. מצטער שירי, אני לא יכול בלעדייך. פשוט לא יכול, אני לא... העיקר שאתה כאן יונתן. כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר תצורה שם, לילה טוב. ליל מנוחה וחלום, סתם היית יכול להיות דוס מצחיק. איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. לילה טוב, אני אביב. צרצר מצרצר צרצורו שם, לילה טוב. בוקר טוב, שירי גול. מתגלה אלינו מבין הסדינים. בוקר טוב. איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר יפה בבוקר. לא נכון, ג'וני, אני נראית פה בנפתק. די, תכבד את זה. נו. די. די, תכבד את זה ובוא למיטה, פליז. טוב. בוא. עוד מעט תתעורר, תסתכל אל השמיים, כוכבים יאמרו לך שלום. הם יגידו תתעורר ותפקח את העיניים ותראה שכל זה לא חלום, לא חלום. תראה שיום יגיע ומכל קצות רקיע כולם יבואו להריע לכבודך, ואתה תיתן להם את כל מה It's a losing game.